מה קורה? מה קורה? מה קורה? מדריך קצר איך לעשות דשים בלי הפסקה על הסוס שלכם. אם יש לכם סוס, לא משנה מה הטיר שלו, בעל שתי הסקילים, דריפט והסקיל אינסטנט אסל, כלומר אתם יכולים לעשות את זה. מה הכוונה? אם יש לכם סוס ואתם עושים דש רגיל עם לחיצה על הכפתור F ו-W, בזמן ריצה כמובן עם שיפט, אתם יכולים לעשות דש. הנה הסוס שלי עשה דש, ועכשיו בשביל לעשות את הדש הבא יש לי קולדאון באזור ה-5-6 שניות. על מנת לבטל את הקולדאון הזה, אנחנו יכולים לעשות דבר מאוד מאוד פשוט, שזה ללחוץ על S ו-A או S ו-D, שזה בעצם עושה את הדריפט לאיזה כיוון שבא לנו. בואו נראה לכם. אני עושה דריפט וישירות הוא נותן לי לעשות את את הדש. דריפט וקיבלתי דש. דריפט וקיבלתי דש. מספיק לעשות אותו למאית שנייה ואתם מקבלים את האפקט. וכמו שאתם רואים, אפשר לרוץ ככה עד אינסוף. אני ספציפית אצלי, יש דש כפול, שזה משהו שנדרש שהסוס יהיה טיר 8 ומעלה, וסקיל מיוחד לזה. אבל לסוס רגיל שיש לו דש בודד, זה גם יספיק. אתם עושים דש ואתם מקבלים, אתם עושים דריפט ואתם מקבלים את הדש חינמי בלי קולדאון. כמו שאתם רואים, על פי הפנייה, אתם עושים את הדריפט לאותו הכיוון, ימינה או שמאלה. ואתם רואים, אפשר גם להספים ככה שזה ייתן לכם את זה כל רגע. זהו, תהנו.